Laat ook echt mijn skin uit. אתה יכול לדבר, שומעים אותך. אל תשחק שום דבר. מה קרה לך בבית? זה רק לא. אפשר לעשות סרט. פעם היה ילד. זה מה שעושים עכשיו. לא, סרט כמו בקולנוע. אין. ניקה אותם. הקטר בפעולה. אבא ניק קודם! אבא! נו, תספר סיפור. לא, אני רוצה לשיר. לא יודע שיר. טוב, אחר כך יקמו ברותים. חוץ מלא שם אבא. לי וניה אבילון בחלוני ממקיד הלילה שבגני והרולם והרוח הסובה והרולם שביתו עשה מי איבס את הכבש כל כך מהר מי פיזר עלי שלכת וחצר אני רוצה לקנות את זה.
אבל אמא שלך לא מפתיע. אפילו הילדים הגדולים לא רוצים, הם יודעים שאתה. אף ילד לא אוכל להגיד.
אתה? מה אתה? אני רוצה רק לראות את תלמי. נו, נו נתן. נתן רוצה לראות רגע את תמי. נתן! את רוצה את הכדור?